זה וואו, זה ממש מרגש. הבחור שהגיע, כבר הבנתי שהוא הולך לתקתק את זה ב-10 דקות, החזקתי את המצלמה וממש התרגשתי. באמת הרגשה של סיפוק, שלפחות הניצחונות הקטנים. אז יש לנו שלט, וגם פתח תקווה מצטרפת. אז עשינו זאת. זה עוד משהו שאתה בתור אזרח יכול לעשות, וזה לא מסובך, אז אני מציע לכולם פשוט להרים את הכפפה ולעשות את זה. ובמקביל אני כבר יודע שיש עוד בקנה שלטים נוספים, זה כיף לראות איך שכל אחד עוזר לשני, זה פשוט מרגש, זה מדהים. כולם רואים את זה, מצד אחד רואים את השלט, מצד שני רואים את הפושה של הממשלה. אני ממש מקווה שקיבלתם השראה ותבינו שזה ממש פשוט לעשות. איזה כיף, אני בתקווה.